מכבי תל אביב באה לכאן הערב הזה במטרה לקחת כאן את האליפות, אבל לא לחגוג כאן את האליפות, הם רוצים לחגוג את האליפות במשחק הבית הבא שלהם, גם אם הערב הזה ייפתח פער של 13 נקודות, שכמובן יבטיח גם מתמטית את המצב למכבי. הפועל תל אביב תעשה כל מה שהיא יכולה למנוע ממכבי לחגוג על חשבונה כאן הערב. תמות עכשיו לדברי, ברבול תקבל את הכדור, ננסה להחזיר את זה פנימה, אם פה יש פה יד, מה אומר השופט? מה אומר השופט הרחבה? כן, עונשין. עונשין מ-11 מטר. בוא נראה. כן, בהחלט. הנה השער בכל זאת. זה יהיה שער שדה לדברי, זה לא פנדל. כי הוא הראשון לריבאונד. הפועל תל אביב. דברי פותח את זה שמאל על אבדורחימי. אחד על אחד אבדורחימי מנסה בעיטה לשער. מקבל דמרי את הכדור הזה. הנה ההזדמנות עכשיו. איזה גול! אורן דני, איזה גול! 2-0 הפועל תל אביב. אורן דני כובש את הראשון שלו השנה ועושה את זה עם פצצה כמו שהיינו רגילים לראות אותו בנתניה. לבחור הזה יש בעיטה יוצאת מן הכלל. הוא בדרך כלל לא בועט הרבה, אבל הוא בא עכשיו לכדור הזה, יורה אותו, ולחואן פבלו לא יכולה להיות תשובה, זה כדור חזק מדי. הנה זה בא? כמעט. כמעט? יש פנדל. יכול להיות. יכול להיות שיש נגיעת יד? כן, כן, הוא שורק פנדל, בוודאי. כן, כן, בוא נראה את זה. קשה מאוד, אתה יודע, לבוט בול, לבוט בול. לבוט בול. עוצר את זה. אז ראינו שני פנדלים. טוב, תשמע, כשזהבי לא משחק, אז יש בעיה למכבי תל אביב. ועמוד מנסה בעיטה לשער. לא הולך. עוד אחד! כמעט. שמע, דמרי כל כך חד. יני רוצה להגיע למחצית עם רשת נקייה. איזו טעות של אבדורחימי! איזו טעות ההגנה ואיזו טעות של אבדורחימי. כואן פבלו יצא אליו כדי להקשות, אבל זה יצא לי לסגול. גרמות. איזה יחד. כדור העומק. לא רוצה להגיע לזגורי. אבל לוקח את הכדור הזה דמרי. ומה תגיד על זה? פנדל. פנדל שלישי במשחק וכרטיס לכואן פבלו. השאלה הצבע והצבע הוא צהוב. אתם לא מאמינים למה שאתם רואים פה. דקה 45 מסתיימת בעוד כדור עונשין, יש פה עבירה ברורה של חואן פבלו וברמוט שם את זה בפנים, 3-0 הפועל, חגיגה באדום, פנטזיה באדום. הדרבי הזה הוא של הפועל תל אביב, כבר אחרי 45 דקות אפשר לומר את זה, אלא אם כן יהיה באמת 3-3 כמו שרצית. כן, אבל זה צריך להיות נס. ירן זהבי עולה לשחק לדעתו ושל המאמן, וזה הולך עכשיו למיכה. יש לו המון זמן למיכה. נשאר את הכדור הזה, ושאר! הרע זהבי, אנחנו ב-3-1. שער מצוין של זהבי, שנופל בתחילת הדקה ה-58. תראה, לא עוצר, זה הרע זהבי. זה ההבדל. אותו, נותן לו את הכדור ישר לרגל. אף אחד לא שומר אגב על זהבי, מניחים לו לעמוד שם, אתה יודע, במקום טוב מאוד. 14 מטר מהשער בערך, בום. תואמה עם כדור שטוח. שמע, אם זה במסגרת, חואן פבלו לא מגיע בחיים שלו. לא מגיע. בחיים שלו לא מגיע. דמרי בורח מאלברמן, שולח כדור נהדר עכשיו. האם זה יכול להפוך לרביעי? לא! הנה השיקה לסיום המשחק. ניצחון ענק להפועל תל אביב הערב על מכבי, 3-1, הדרבי הזה הוא אדום, השמחה היא אדומה,